ההיכרות שלי עם פסנתר כן התחילה בגיל מוקדם, כמו אצל הרבה אנשים, אבל זה נמשך תקופה מאוד קצרה, זה נמשך משהו כמו חודש, ואחרי חודש שהמורה שלימדה אותי, זה היה בקונסרבטוריון בעכו, אני נולדתי וגדלתי בעכו קרוב ל-20 שנה. המורה בקונסרבטוריון אמרה להורים אחרי חודש, תשמעו, אני לא כל כך יודעת מה לעשות איתו, אני לא מוצא דרך ללמד אותו, הוא לא רואה טוב, אין לי איך ללמד אותו. אני יודע שאולי חלקכם ירימו קצת גבה על המשפט הזה, אבל תדעו שמבחינתי זה לא בא ממקום של רוע או רשעות, אלא יותר באמת ממקום של תחושה של חוסר יכולת, חוסר אונים, היעדר כלים מתאימים ללימוד. אז באמת חשוב לי שתבינו שאני ממש לא מסתכל על זה ממקום של נותר טינה או משהו כזה,